אנחנו בסוף עמוד י"ט, אם אני זוכר. למדו, וזה עניין ארבע שמתו בעטיו של נחש? כן, כן, כן. זה למדו. לא. כן, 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 אני חושב ש... כן. נכון, דן? וימשך העניין, אולי זה, זה קראנו, וימשך העניין, כן, על עת קץ הימין. זה לא קראנו, אז בוא נקרא. וימשך העניין, כן, עד עת קץ הימין, גילה המוות לנצח. וגם עוד יתרון, שיתבער אז הרע מן העולם ממציאותו, כמו שכתוב בנביא זכריה, ואת רוח הטומאה אעביר מן הארץ. זאת אומרת, המצב הזמני הזה, שהטוב והרע בערבוביה בעולם, האור והחושך, והמצב הזה מחייב מיתה, הוא מחייב מיתה, כדי להפריד את הטוב מן הרע, הוא מחייב את המיתה, מן האדם. זה מה שלמדנו בפעם הקודמת, שהמיתה זה, זו תחנה הכרחית כדי להפריד את הטוב מן הרע. זה יום אחד ייגמר, התיקון ייגמר. עכשיו, למה זה מאוד חשוב לדעת את הדבר הזה, שיום אחד זה ייגמר? בגלל שיש אמונות שזה אבוד, אין מה לעשות, זה אבוד. אחרי שהאדם התקלקל והעולם התקלקל והטוב והרע התערבבו זה בזה, זה חטא שאין לו תקנה, זה בלתי הפיך, זה דבר שלא ניתן להתגבר עליו. בעוד שפה בעל נפש החיים מביא שני מקורות שיודעים, שגם על פי הנביא ישעיה וגם על פי הנביא זכריה, כלומר הנביאים הרי עניינם אלה שנכתבו בתנך, זה לומר לנו את העתיד הכי רחוק, את האמת, את האמת הנצחית. שני המקורות האלה מודיעים לנו שהעולם יתוקן. מי שלא מאמין בזה, אין לו בעיה שהעולם יתפוצץ. למה? כי הוא אומר, ממלא העולם בצורתו העכשווית הוא לא בר תיקון. אין לאדם מה לעשות עם הקלקול הזה, אין לו מה לעשות, זה אבוד. בעוד שאנחנו אומרים, מה פתאום, זה לא נכון, כל עבודת התורה היא עבודת התיקון, כמו שהולך להגיד גם לגבי המצוות. המצוות זה כדי להתגבר על החיסרון הטבעי. יש בעולם חיסרון טבעי, יש בעולם חיסרון שהוא שייך למציאות. השאלה אם אפשר להתגבר על החיסרון הזה. החיסרון הזה הוא יכול להתגבר על ידי דבר אלוקי שבא להשלים את החסר. העולם לא יכול לתקן את עצמו עם עצמו, אז הוא צריך דבר אלוקי שיופיע בעולם. מהו הדבר האלוקי? זאת התורה והמצוות. התורה והמצוות זה התוספת האלוקית למציאות העולמית החסרה. אשר קידשנו במצוותיו, זאת אומרת, איך אתם מבינים את הברכה על המצוות? אשר קידשנו במצוותיו. איך אתם מבינים את זה? כשאני מקיים מצווה, אני מתקדש. מה זאת אומרת? זה מקדש אותי. מה זאת אומרת? מה זה? הפעולה שאני עושה, יש פה גמיס קדושה. ואז מה? אז כשאני מתחבר ואני עושה, אני גם מקבל את זה קדושה. ואז מה? ואז מה? לא יודע, עדיין לא הבנתי מה זה. אז אני אראה מאלוקי, הקדושה שיש במצוואל עובד על כי. ואז מה? אתה יותר מתוקן. יפה! חזק וברוך!
אשר קידשנו במצוותיו, זאת אומרת שעל ידי המצוות אנחנו מגבירים, אנחנו מוסיפים לעצמנו ולעולם קדושה, כלומר אור על החושך, עד שבסוף האור יהיה כל כך גדול שכבר לא יהיה חושך. זה לא תיקון, רק המוות מתקן. מה? זה לא תיקון, רק המוות מתקן. לא, אנחנו עוד לא הוספנו מספיק אור, אז צריך עדיין מוות. אם היינו מספיקים, אם היינו מצליחים להוסיף מספיק אור, כבר לא היינו צריכים את המוות. אם יש עדיין בעולם מצב של מיטה, זה אומר שעוד לא הוספנו מספיק אור. ביום שנצליח להוסיף מספיק אור, הנשמה תהיה כל כך חיה שהיא לא תיתן למיטה להתקרב. היא לא תיתן. המיטה זה ביטול היש, אבל מה מאפשר את ביטול היש? שהיש הוא לא שלם. באותו רגע שהיש הוא יהיה שלם, לא, היש הזה הוא לא יתבטל. אז מה אנחנו עושים כל פעם שאנחנו מקיימים מצוות? אנחנו מוסיפים עוד קדושה לעצמנו, כלומר מוסיפים אור, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו וכו' וכו'. זה הסוד הגדול של המצוות. המטרה של המצוות זה להביא אלוקות לעולם, זה להביא אלוקות לאדם. עכשיו בוא תקשיבו טוב, לפני 2000 שנה קמה נצרות, נכון? למה הנצרות ביטלה את המצוות? זה הדבר ראשון, קודם כל ותן מצוות. למה? מה מפריע לך? זו התשובה. יפה. התשובה היא קשה. אבל התשובה הזאת היא לא תשובה פילוסופית. היא תשובה של פרקטית, בדיוק. היא תשובה, חייבים עוד תשובה. הרי מי שבא להסביר את הדבר, תמינו, מישהו בא ואומר, רבותיי, הכל טוב ויפה, אבל לי יש מחשבה אחרת. מה המחשבה שלך? אני צריך לבטל את המצוות. כל אדם בר דעת יגיד לו, בגלל שזה קשה, אז אתה מבטל. אתה צריך להסביר את זה ברמה אחרת קצת. בגלל שזה קשה, אז מה, כל פעם שדבר קשה אז מבטלים? אי אפשר. מה? אומרים שאי אפשר לשמוע מצפות, זה מעבר ליכולתנו, כך אומרים. לכן יש הוא בא. זה מה שאמר לי את זה, הוא אמר קודם יאוש. אבל יש פה דבר עוד יותר עמוק, מה שאתם אומרים זה נכון. הייאוש האמיתי הוא שזה לא יעזור. זה הייאוש האמיתי. זה החטא הזה, שהעולם הבא. זה החטא הקדמון. זאת אומרת, אותו איש, הוא היה עם הרבה שכל, הוא אומר, הוא מדבר עם האנשים, הוא אומר, רבותיי, בוא נהיה מציאותים, בסדר? צריך להיות מציאותים. תגיד לי, מי בריא את העולם עד עכשיו? משהו השתנה? מה שהיה או מה שיהיה? יהודים מקיימים מצוות פה אלפי שנים. ואז מה? אז מה שאתה רואה בעולם זה מה שיש וזה מה שיהיה. אז מה? אז עכשיו לא רק שזה לא עוזר, זה גם קשה. לא רק שזה לא עוזר, גם קשה. ואז הוא, כדי להתגבר כמובן על הטענה שבכל זאת, אבל זה אלוקי, הוא אומר, מה שאלוקי זה, זאת המחשבה, זאת הכוונה. לא צריך מעשים, צריך מה שבלב. מה שאלוקי זה לא דבר שצריך להוציא אותו לפועל במעשה של עניין העולם הזה. אתה רוצה דבר אלוקי? אלוקי זה עניין שמימי, לכן כל היום מסתכלים על השמיים, כל היום השמיים. בסדר? Les cieux. אתם מבינים? זאת אומרת, עכשיו, מה לא נכון בטענה?
צריך להבין מה לא נכון בטענה. אם הקדוש ברוך הוא עושה לנו מצוות, יכולות לעשות אותם, הוא מכיר אותם. מה? כי הקדוש ברוך הוא טוב. אתה אומר תשובה אמונית פשוטה והיא נכונה, תסמוך על ריבונו של עולם. מה, אתה בן אדם מחליט מה טוב ומה לא טוב ומה נכון ומה לא נכון? תסמוך על ריבונו של עולם, זה נכון. קודם כל זה נכון, עובדי עבודה זרה זה התקלה שלהם, הם לא סומכים על ריבונו של עולם, אז הם ממציאים כל מיני דברים כי הם מבינים שככה צריך להיות. מה אתה, אתה תגיד לי, אתה יודע יותר טוב מריבונו של עולם? אבל יש דבר, כן משה, זה יופך להיות שני רשויות של המחשבה שהוא אלוקי, כן? ושל המעשה שהוא לבני אדם. יופי, עכשיו תגיד לי, המעשה למה הוא נועד? להציל את מה? לתקן את מה? מה הוא בעלי? מה? לרומם את החומר. יפה! זאת אומרת ככה, תסתכלו איזה ייאוש יש פה. אלוקי זה רוחני. בסדר, תגיד לי, מה זה מיטה? מיטה זה הפרדת הגוף מן הנשמה. למה? למה אתה צריך להפריד? הרי הנשמה באה להתחבר אל הגוף. למה המיטה צריכה להפריד את הגוף מן הנשמה? כי הגוף לא הצליח להגיע למדרגה שמאפשרת לנשמה להמשיך להתקיים בו, נכון? אז מה אתה צריך לתקן? את הנשמה או את הגוף? את הגוף. מה יתקן את הגוף? המעשה. אני בא לעזור לגוף, אני מאמין בו, אני מאמין בערכו, אני רוצה להציל אותו, לכן אני צריך לתת לו משהו מעשי לגוף, אני צריך לעזור לו, אני מאמין בעולם, לכן אני צריך תיקונים מעשיים. ברור? אם אתה תשאיר את העולם בלי מצוות, זה אומר שאתה רוצה להשאיר את העולם בלי גוף. לכן אגב אין להם שום בעיה להרוג אנשים. מה קרה? מה אפשר לחשוב זה נורא? לא נורא. היו מסופים אנשים על המוקד בספרד ואומרים אנחנו בנו לעזור לכם. למה? להחזיר את הנשמה שלכם לשמיים. זה הכל. המצוות באו להוסיף קדושה לתוך הגוף. זה הנושא האמיתי שלנו. אנחנו רוצים גוף שהוא יהיה במדרגה אלוקית. תגיד, יש דבר כזה? ברור שיש דבר כזה. מה זאת אומרת גוף במדרגה אלוקית? ברור שיש דבר כזה. למה, איך אליהו הנביא עלה לשמיים? איך הוא עלה בדיוק? עם הגוף שלו, זה כן. לא חייבים לעשות את ההפחדה הזאת בין הגוף לבין הנשמה. זה ביטול המיטה. זה ביטול המיטה. אשר קידשנו במצוותיו. המצוות הן לטובת הגוף, כדי למנוע את ההפרדה בין הנשמה לבין הגוף. זה כדי למנוע את ההפרדה, את הפירוד הזה. הרב, אם אין מחשבה בתוך המצוות, זה עוזר או לא? זה, עכשיו, אם אין מחשבה בתוך המצוות, אם אתה עושה, השולחן ערוך פוסק שחייבים מצוות מתוך כוונה. עכשיו נבין למה. כי אני בא לעסוק בחיבור הגוף והנשמה. אז אם אני לא מצליח במצווה לחבר את הכוונה עם המעשה, אני בא לעשות דבר שעניינו, תפקידו, לחבר את הגוף והנשמה, ואני עושה מעשה בלי כוונה. אתם מבינים שיש פה פרדוקסה? תפסתם שיש פרדוקס או לא? לעשות מצווה בלי כוונה זה המטרה הלא נכונה, כי המטרה הנכונה היא לחבר את הגוף והנשמה. אז אני במעשה רוצה לחבר את הגוף עם הנשמה, את החומר עם המחשבה. לכן זה ממהות המצווה לקיים אותה בכוונה. זה ממהות המצווה לקיים אותה בכוונה. אבל לפני שרוצים את המצווה, חושבים עליה. אז השולחן, אז מה שאתה אומר אליהו, זאת השאלה הגדולה. האם עצם העובדה
שכשאני בא ואני אומר, אני לא אוכל מצה כי אני אוהב מצות. אני אוכל מצה כי הקדוש ברוך הוא ציווה עלינו בליל הסדר לאכול מצה. בסדר? העצם העובדה שאני ניגש לזה מתוך מצווה, זה כבר עושה את המעשה עם נשמה. נכון, אתה צודק. ככה יש פוסקים שסוברים. שבאמת כל פעם שאתה עושה מעשה והמעשה שלך באמת זה מעשה שמצביע על מצווה, אבל השולחן ערוך אומר שאם אתה רוצה שזה יהיה שלם, אתה צריך להתכוון שבמעשה הזה אתה מחבר את הגוף והנשמה. זאת צריכה להיות הכוונה, וככה נציל את הגוף ממיתה, ככה נציל אותו ממיתה. אבל בן אדם של כן מצפה בלי כוונה, כן יעשה ידי חובה. תלוי השאלה מה אתה מתכוון כשאתה אומר בלי כוונה. ואם אדם עושה מצווה, אם אדם עושה מעשה של מצווה והוא מתכוון שזה לא יהיה מצווה? אם מישהו עושה קידוש ואתה מתכוון לא לצאת ידי חובה לידי הקידוש שלו, אתה יוצא ידי חובה? אז בשביל מה כל הזמן מכריזים תתכוונו לצאת ידי חובה, תתכוונו לצאת ידי חובה? על מה? ברור שלא. כי זה בדיוק לא המהות של המצווה. מהי המהות של המצווה? להציל את הגוף ממיתה. אתם שומעים? זה להציל, למען, זה כתוב, יאריכו ימיך על האדמה. זאת אומרת, הקדוש ברוך אומר, יאללה, בואו תנצחו את המיתה, בואו תנצחו את המוות, תנצחו אותה. אז לפני 2000 שנה, הנצחות החליטה שזה נגמר. זהו, אי אפשר. לא ניתן להציל את האדם ולא ניתן, לא ניתן להציל את העולם ממיתה. לא ניתן. לכן ביטלו את המצוות. וזה לא במקרה שזה קורה בזמן החורבן, כמובן. כי מה זה חורבן? לכאורה חורבן זה הסתלקות הנשמה, הופעת השכינה, ואתה משאיר פה את הגוף. מת. אז מבחינתם זה היה משבר שביסר שזהו, אין. הגוף הוא יישאר בלי נשמה. חורבן. כן. אני רואה את הדברים קצת שונה, ותגיד לי בבקשה, כל דבר, מה אני טועה, שהרב מסביר שהמצוות צריכות כוונה כדי ליישם את הדברים. אני ראיתי את הדברים, ולאור גם מה שלמדנו כאן, שלא כך, זאת אומרת, בן אדם שהוא יעשים תפילין, הוא יבוא לארץ ישראל בלי כוונה לחיות בארץ ישראל, רק בגלל סיבות אחרות, גם יקיים את המצווה במלואה. ואיך אני מתבטא בזה? שכשאנחנו חיים בעולם חומרי, אני יכול להתבלבל. ולחשוב שהחלק החומרי, הגוף והכוח שלי, הוא באותו רמה מהנשמה שלי. אני יכול להגיד. אבל בגלל שבא המיטה באיזשהו שלב, והגוף כבר איננו קיים, ויש רק את הנשמה, אני מבין שיש דבר שהוא נתחי ודבר שהוא תתמידי, שזו נשמה. זאת אומרת, זה העיקר. ואם זה הופך להיות העיקר, מה עוזר המוות? להבין שלנו שבזמן שנתנו עם גוף, הגוף הוא ככלי. והכלי הזה הוא כדי שהנשמה תוכל להופיע ולהשפיע. כל העניין הזה שהנשמה, והיא תשפיע איך? בגלל הזה. בינם שעושים תפילין בלי כוונה. הוא נכון שהוא יעשה את זה בכוונה גדולה. אבל מה הוא עשה במציאה הזה? הוא הכריז שלעשות את המצווה הזאת, לא היה יכול לעשות את זה אם לא היה בהמה. שישחיתו אותה לצורך המצווה. ושלא עושים את זה. זאת אומרת, המצווה של תפילין לא היה יכול לעשות את זה אם לא היה משהו חומרי כדי לשים אותו. זאת אומרת שבזה, אפילו בלי כוונה, הוא מודה שבלי החומר, הכוונות הגדולות וכל העניין לא יכול להתקיים. אז יש צד אלוקי בכל הבריאה. ולכן התורה כולה עצמה, הוא לא מתבססת רק על המצוות, אלא החיים ההיסטוריים של הבן אדם. למה? כי אם אנחנו אומרים רק המצוות, אז אני מתמצם את העניין האלוקי בעניין של המצווה. אבל אם אני רואה
רק סמל, כי זה מחשבה שהמצווה מראה לנו שזה כלי. אז גם ההיסטוריה זה כלי, גם מה שקורה מסביבי זה כלי על מנת שהאור האלוקי, ואז כשאני מסתכל על המציאות אני כבר לא מסתכל על הדברים החומריים, נבדוק את המציאות איך היא קרה, אלא מה הדבר האלוקי שמופיע בזה ומה כלי מוחוץ להגיד בכל דבר ודבר. והמצווה היא רק דוגמה או יותר בולט. והרב הסביר העניין אשר קדשנו במצוותיו, כשאנחנו מקיימים את המצווה אנחנו אומרים שכל ברוך הוא השולט על כל העולם, וזה נותן לנו את הזכות להיות קדושים, כביכול קדושים תהיו. זאת אומרת, אם לא, אנחנו לא עושים הכל ברוך הוא כריבון של כל העולם, אין לנו שום זכות כחומר בין אדם לבהמה או לטבע. אבל בזמן שאנחנו אומרים מודה לשם, מודה אני בהתחלה, אנחנו אומרים הקדוש ברוך הוא אתה שולט על הכל. ואז בואו נראה מה שכתוב, שהאדם הוא יהיה מעל הפירמידה. זה נותן את המעל, אז הקידשנו, איך הוא קידשנו? בזכות המצוות. כשאנחנו עושים את המצוות אנחנו אומרים אתה בורא עולם, אז זה הופך לנו שהוא שולט, והוא נותן לנו את העניין של להיות קדוש מעל אחרי הטבע. למה בהמה לא מקיימת מצוות? לא צריך, יש לה גוף שלה, לא צריך, יש לה מצוקה. כי התורה ניתנה לעם ישראל, לא תפקידה, יש להם דברות ניתנו לאדם. אתה מסביר עניין היסטורי עכשיו, שהתורה ניתנה לעם ישראל. אין לה נשמה. מה? אין לה נשמה. אין לה נשמה. זאת אומרת, אין כוח לבהמה למשוך את האלוקות לתוך העולם. היא, כל דבר שנברא בעולם הוא התגלות של הרצון האלוקי. זה ברור. לא משנה איזה נברא, כל נברא הוא התגלות של הרצון האלוקי. אבל התגלות מאוד מסוימת, מאוד מוגבלת, מאוד מצומצמת. יש רק נברא אחד שיש לו את הכוח להוסיף, להרחיב את הגבול של האלוקות. זה העניין. האדם יש לו את הכוח להרחיב את הגבולות, לעשות שהמציאות האלוקית בעולם תגבר. עכשיו, אנחנו באמת לא אמרנו שזה רק המצוות. את זה לא אמרנו. אמרנו שזה התפקיד של המצוות, אבל לא רק של המצוות, אתה צודק. אבל גם אם למשל אתה מדבר על היסטוריה, גם שם צריכה להיות כוונה. גם בהיסטוריה צריכה להיות כוונה. אם אתה בא ואתה אומר התגלות השם בעולם זה לא רק דרך המצוות, זה למשל דרך מהלך היסטורי, נכון? ואם אין לך את הכוונה הנכונה אתה לא שמע, אתה תפספס את זה. הקדוש ברוך הוא אומר עכשיו אני רוצה להתגייס בעולם בגאולה, בסדר? בגאולה. גאולה זה תהליך היסטורי, אתה רואה, קוראים דברים, נכון? אתה לא בכוונה הנכונה, אתה לא שם, אתה לא שם, אתה לא שותף. אתה אומנם אתה זה קורה, אבל אתה לא שותף. כל העניין של האדם זה להיות שותף בהרחבת ההופעה האלוקית בעולם. זה התפקיד שלך. עכשיו, לאט לאט, מה אתה עושה על ידי זה? בזה שאצלך על ידי מצוות, מתוך כוונה, אתה מחבר יותר גוף ונשמה, אתה מחבר יותר את העולם עם נשמתו. אתה מחבר יותר את העולם עם נשמתו. כי אתה חלק מהגוף של העולם, ואתה חלק, והנשמה שלך היא חלק מן הנשמה הכללית המופיעה בעולם. אתה גורם ליותר דבק. כשיש פחות דבק בין הגוף לבין הנשמה, מה אתה חושב שיקרה? יקרה דבר מאוד פשוט, שהגוף יסבול יותר. הוא כל הזמן נתון למצבים של הפסד, מיטה. עכשיו
במדרגה העולמית יש לזה שמות, אם אתה רוצה לדעת במדרגה העולמית מה השמות של חוסר דבקות בין הגוף לבין הנשמה: מלחמות, אסונות טבע. כן? למה אסונות טבע? כי מה זה אסונות טבע? זאת אומרת שהטבע לא מאפשר חיים. מה זה אסון טבע? הוא לא מאפשר חיים. איך קורה דבר כזה? הוא עצמאי. הרי הקדוש אני אמרתי שהוא עצמאי? גם הגוף הוא לא עצמאי. למה הגוף הוא עצמאי? אבל זה לא משנה. אם הוא לא משתף פעולה עם הנשמה, אז באותו רגע מופיעים בו פחות חיים, ומתוך שיש בו פחות חיים, אתה תיפגש עם מיטה. מה, אתה חושב שאתה לא רואה שבעולם יש בטבע דבר שגורם למות? בטבע, בטבע. אני לא אומר עכשיו באדם. בטבע אתה רואה שדברים שגורמים למות. פתאום רעידת אדמה. מה, זה לא גורם, זה לא גורם מיטה, רעידת אדמה? אה, זה קורה, זה דברים פיזיקליים. אה, תגיד לי, מה, אתה צוחק? מה זה משנה? פעם זה צונמי, פעם זה רעידת אדמה, פעם זה הרגעה שפורץ. מה קורה? זאת אומרת, אין דבקות בין הנשמה לבין הגוף של העולם. אז הגוף של העולם הוא חסר, הוא גורם מיטה. עכשיו אתה צודק, אני מסכים, הכל מגלה את השם. אבל אני לא מתעסק בדברים שהם לא שייכים לבחירתי, אני מתעסק בדברים שהם שייכים לבחירה שלי. מה שלא שייך לבחירתי זה המצב הנתון. מה שייך לבחירתי, אני יכול שם להוסיף במזוות, אני יכול להוסיף אלוקות, אני יכול להוסיף, אני יכול להוסיף מתוך הכוונה שלי. הפסקה, בוא תסתכלו, וכן המצוות כולן, זה השורה האחרונה ביוטט, וכן המצוות כולן קשורים ותלויים במקור שורשם העליון בסדרי פרקי המרכבה ושיעור הקומה של העולמות כולם, שכל מצווה פרטית בשורשה כוללת ריבבן כוחות ואורות מסדרי השיעור קומה. מה זה השיעור קומה? ההתגלות האלוקות בעולם. שיעור קומה של הופעת האלוקות בעולם, מלמעלה עד למטה. עכשיו מה הוא אומר? כל מצווה. עכשיו אני מבין, אתם אומרים יש, אבל יש מצווה גם בלי מצווה, גם בלי כוונה, נכון? גם מצווה בלי כוונה. כמו למשל אדם בא לארץ, מה, הוא למד ספר אורות? הוא לא למד ספר אורות והוא בכל זאת בא לארץ. אז אין ערך, יש ערך. למה יש ערך? כי א', בקיום המצווה, בקיום מצוות, יש המון דרגות, המון דרגות. כפי שאמרנו קודם, אם אדם יעשה מעשה של מצווה וכוונתו תהיה הפוכה, ברור שזה לא מצווה. למה? כי אם הכוונה היא הפוכה, הוא לא מחבר את הנשמה עם הגוף, הוא מתכוון, לא, זה לא מצווה. כלומר, זה לא מעשה שעניינו זה להוסיף קדושה. צריך להיות ברור, המטרה של המצווה זה להוסיף קדושה. אם המצווה היא לא מוסיפה קדושה, אז לא, אז לא. עכשיו יש הרבה דרגות, ולכן יש מחלוקת בין הפוסקים עד כמה האדם צריך להתכוון במצוות כדי לצאת ידי חובה. אבל אין מחלוקת מבחינה אמונית שמי שיתכוון הכי הרבה הוא מוסיף הכי הרבה קדושה. על זה לא יכולה להיות מחלוקת. אתה יכול להתפלפל מבחינה הלכתית ולהגיד כן, הוא יצא ידי חובה בכל זאת, כן, למרות שהוא לא אמר בפירוש שהוא עושה את זה לשם מצווה, אבל הוא יוצא ידי חובה. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אני קורא לזה מצווה ואני קורא לזה תוספת קדושה. אבל אין מחלוקת שמי שעושה כל מצווה מתוך שלמות הכוונה הוא הכי מציל את עצמו ואת העולם כולו ממיטה. אין, לא יכול להיות מחלוקת. זאת בדיוק המטרה של המצווה.
אני לא מתעסק עכשיו בשאלה אם מישהו יבוא וישאל אותי, תגיד לי, אני עשיתי ידי חובה או לא עשיתי ידי חובה? מה קרה בדיוק? תשמע, אני לא התכוונתי למצווה כששמעתי את השופר, אבל שמעתי את השופר, באתי לבית הכנסת ושמעתי את השופר. האם יצאתי ידי חובה בראש השנה, כן או לא? אז אני יכול כמובן להגיד, יצאת ידי חובה. למה? כי למה באת לבית הכנסת? הרי ידעת שכשאתה תבוא לבית הכנסת תשמע את השופר. זאת אומרת, זה כלול וזה בלול. אבל אם אדם יבוא ויגיד, תשמע, אני התכוננתי כל השנה לשמוע את השופר בראש השנה, כל השנה אני מצפה, משתוקק, מקווה, ואני למדתי על השופר, ואני יודע שהשופר זה קול אלוקי, ולזה אני באתי להתחבר בראש השנה. מה אתה חושב, שאדם כזה מוסיף קדושה כמו הראשון? הרי לא יעלה על הדעת. למה? כי הוא מחבר לגמרי את המעשה עם הנשמה. לכן אתה תראה בכל הספרים, וככל שעוסקים ביותר ויותר בתורת הסוד, מסבירים לך שמה עוד יותר ועוד יותר כמה הכוונה היא חשובה. מה קרה פתאום? ככל שאתה לומד את התורה יותר לעומק, שמה יותר מסבירים לך כמה הכוונה היא חשובה. יגידו לך כמה המעשה הוא יותר חשוב. לא, אדוני, המעשה תלמד בשולחן ערוך, אבל גם בשולחן ערוך כתוב שאדם צריך להתכוון. אבל אתה לא מבין, כל המטרה של המצווה זה לחבר את העולם העליון עם עולם החומר, כמו שאתה אומר, להחיות את החומר. צריך להחיות אותו. ביום שנצליח להחיות את החומר, החומר לא ימות, הוא לא ימות, הגוף לא ימות, בילה המוות לנצח. זהו, אם הצלחת להחיות לגמרי את החומר, הוא לא ימות. זה גם במובן הפרטי אגב, וגם במובן הכללי. עם ישראל חי, בסדר גמור, אז מה אתה עושה? חי, עם ישראל חי. זה נכון, עם ישראל חי, אבל מה אתה עושה כדי להחיות אותו? מה אתה עושה כדי להחיות אותו? אדם, כשאתה אמרת לפני זה, אתה אמרת, תראה, אנשים באים לארץ, הם עולים, הם לא מתכוונים לשם מצווה, אבל מה, אין להם זכות? יש להם זכות. שמה? שהם מצטרפו לדבר קיים. זה מצווה כללית. עלייה לארץ זו מצווה כללית. היא מצווה פרטית, אבל היא מצווה כללית. אז כשאתה באופן פרטי מצטרף לדבר כללי, אז אתה כבר שייך. כמו שהנער זורם ואתה שם סירה, ואתה זז עם הנער בלי לעשות ככה. בסדר? אבל אם אדם בא לארץ והוא אומר, אני בא להחיות את עם ישראל, אתה יודע מה הוא עושה? אתה חושב שזה אותו דבר? זה בטח לא אותו דבר. אני בא להחיות את עם ישראל, אני לא בא רק לחיות איתו, אני בא להחיות אותו. אתה יודע מה הוא מוסיף לעם ישראל? איזה כוחות חיים הוא מוסיף לעם ישראל? אנחנו לא רק באים לקבל חיים ממה שיש, אנחנו רוצים להוסיף חיים. אנחנו פועלים, אנחנו עובדים אצל ריבונו של עולם להוסיף חיים. זה ההבדל הגדול בין מי שעושה את הדברים מתוך כוונה, מתוך מחשבה, מתוך רוממות, מתוך לב. הוא מחיה, הוא מחיה. תסתכל, בא אדם, הוא במצב לא טוב, אין לו מצב רוח, ואתה בא ואתה מתחיל לעודד אותו. פעם חולה, חס ושלום, פעם ניחום אבלים, מה אתה עושה? אתה בא להוסיף לו חיים. אתה לא רק בא להגיד, מה קרה, למדת בדיכאון, אתה חי. כן, אבל אני לא מרגיש את החיים. ואתה בא ואתה מתחיל לדבר איתו, ואתה מעודד אותו, ואתה מחזק את ליבו.
אתה מוסיף לו חיים. זה התפקיד שלנו, להוסיף חיים, להוסיף דבקות בין הגוף לבין הנשמה, שהגוף לא ימות. נקודה. זה הנושא, זה התפקיד. וככל שנעשה את זה ביותר כוונה, נצליח להתגבר על המיטה ונוציא את העולם מהייאוש שהמיואשים הכניסו אותו. המיואשים הכניסו את העולם לייאוש. לייאוש. למה אין כוח לקום נגד כל הרע והרישה? כי אם ממילא אתה חושב שהעולם יאבד, אז למה תנסה להילחם? אתה ממילא חושב, תדע לך, בעומק המחשבה האנושית היום יש ידיעה שהעולם ילך לאיבוד. אז למה אתה רוצה? אני יכול ליהנות עוד מיום אחד בלי לסבול. אבל הנה, מה אתה רוצה עכשיו? נצא למלחמות ועניינים? כן. אכול ושתו, כי מחר נמות. ככה אמרו. זה העולם כולו חי ככה. רק הוא, רק עם ישראל בא ואומר, מה פתאום? מה פתאום? העולם לא ימות. למה לא ימות? ימות. אתה לא יודעת? לא. איך אתם יודעים? כי ככה כתוב אצלנו בנביאים, שהעולם לא ימות. ולכן יש לנו את הכוח להילחם ולהגיד לא. אנחנו נחיה את העולם. אתם מבינים מה זה מחשבה של ייאוש? אדם מיואש הוא אדם מאוד מסוכן. אם אתם מוצאים אדם פעם שהוא באמת מיואש, הוא מאוד מסוכן. הוא יכול לעשות הכל ודברים הכי גרועים, והוא ממילא לא מאמין בחיים. אז מה, בשביל מה? מה ירתיע אותו? מה יעצור אותו? הוא ממילא לא מאמין בחיים. הוא יעשה את הדברים הכי גרועים. מה? יש דוגמאות.